כשהרב קוק עוסק במושג מרכזי אחר של המודרניות, המושג של החילון, יש לו עמדה, גם כאן איזושהי עמדה מכילה מאוד מעניינת, וכשאנחנו דיברנו על האתגר הזה של החילון, אמרנו, הוא מכיל בתוכו אתגרים שונים. אחת זה, אם נרצה, עלייה של המדע כהסבר אלטרנטיבי, כתמונת עולם אלטרנטיבית לתמונה הדתית, האל, אם נרצה, כהיפותזה מיותרת. המדע הולך וכובש לו כוח הסברי יותר ויותר גדול, וכמובן, עוד יותר אולי התפיסה של הביולוגיה האבולוציונית, שאומרת, תראה, לא צריך פה מתכנן בתהליכים של ריבוי וסלקציה וברירה, יש לנו מבנים שהם נראים כאילו מישהו תכנן אותם, אבל בעצם מבנים טבעיים, תהליכיים, שלא מצריכים ישות אלוהית. והרב קוק במובן הזה רואה במדע, מבחינתו, יסוד שמתאים לתפיסת האלוהות שלו, אם כי הוא רואה את עצמו, הבעיה שלו, ואנחנו נגיע לזה עוד מעט בצורה יותר מעמיקה, הוא רואה בזה תמונה חלקית. המדע, כשהרב קוק מסתכל על ההישגים של המדע, הוא אומר, רואים שם שני דברים. אחד זה האחדה ההולכת ועמוקה יותר של פרטים תחת עיקרון אחד, שזה אצלו מתקשר לתפיסת האחדות האלוהית ואחדות ההוויה שהיא מאוד חשובה לו. ואומרים, כן, מה זה התקדמות של, אם נרצה, פיזיקה, שבעיקר אדם כמו איינשטיין, שהיה שפינוזיסט, מנסים למצוא את האחד שבתוך ההוויה, מנסים למצוא עיקרון אחד שיגדיר את הכוחות הפיזיקליים השונים, והאנושות, מבחינת ההתקדמות המדעית שלה, מכירה יותר ויותר באחדות. הרב קוק גם חושב שהמחקר ההיסטורי מזהה את הזיקות ואת הקשרים הפנימיים בין התרבויות השונות על פי איזשהו עיקרון סוציאלי, סוציולוגי, היסטורי אחד, תמונה מאוד הגליאנית, אם נרצה. כך שהמדע הקלאסי, הוא לא תורד אותו באופן עמוק כאדם דתי, ההפך. הוא רואה גם בתפיסות ההתפתחויות של הביולוגיה וגם בתפיסות המאחדות של מדעי הטבע והחברה המודרניים, איזשהו יסוד של הכרה אחדותית שהיא מתאימה לתפיסה המטאפיזית של ההוויה שלו. אבל יש בביקורת החילון המודרנית משהו אחר שקראנו לו הביקורת האנתרופולוגית על הדת, הביקורת על האדם הדתי, שהיא לא בנויה על מדע דווקא. היא אומרת את הדבר הבא: הדת בעצם ממיתה, מבטלת את ערכו של האדם. האל הוא התקפה על האנושי. פוירבך יגיד, בעצם האלוהות היא השלך. האדם משליך מהתכונות המובהקות, הנעלות שלו על ישות מטאפיזית עליונה, האל הגדול, הגיבור והנורא, ובאקט הזה הוא מרוקן את עצמו. באקט ההשלך הזה הוא מרוקן את עצמו. החילון במובן הזה היא תנועה של השבת הכוח האנושי לאדם עצמו. הדת מייצרת אדם פסיבי, אדם בטל. יבוא ניטשה, שהרב קוק נמצא איתו באיזו שיחה מורכבת גם, ויגיד, הדת במסורות היהודיות הנוצריות שלה, היא למעשה הפעלת הרצון האנושי של האדם נגד עצמו. במקום לאשר את הרצון, להעצים אותו, את רצון החיים. כן? זה ניטשה בעצם, מה שמאפיין אולי את כל ההוויה, את כל עקרונות ההוויה, זה הרצון לעוצמה. עוצמה במובן הזה של אימפקט. והוא רוצה לחתור לתרבות הירואית, שהוא מזהה אותה עם התרבות היוונית, רומית, הקלאסית, התרבות ההירואית, שמאשרת את הרצון לעוצמה, שהיא נותנת לו ביטוי.
שהיא נותנת לו ביטוי נשגב. אגב, אצל ניטשה, הביטוי העמוק ביותר של העוצמה, זה לא פעולה ברוטלית, מיידית של האינסטינקט. צריך לזכור, ניטשה הוא לא ניהיליסט. אלא זה ביטוי לכוח היצירתי, בעיקר יצירת ערכים, זה הביטוי אולי העמוק ביותר לעוצמה האנושית, כי יצירת ערכים מחוללת שינוי, מהווה אימפקט. וניטשה אומר, אנחנו מסתכלים על הדתות המונותאיסטיות, הן בעצם דתות הענווה, הקדושה, החסידות, הם בעצם ביטוי של הכחשת הרצון לעוצמה, או אם נרצה בשפה אחרת, הם ביטוי של טינה, האדם שאינו מסוגל לבטא את כוחו בעולם, לאשר את החיוניות שלו בעולם. הוא אדם מפנה אותם כלפי עצמו וגם מגנה את האציל, את האציל ההירואי כאדם גס. הוא הופך, האדם הדתי הזה הופך חולשה לענווה, הופך פחדנות לחמלה, מתאר מחדש את הדמות ההירואית כדמות שלילית. ויש לנו באמת מסורת מאוד עמוקה של התקפה אנתרופולוגית על הדת. אני חייב להגיד, במובנים עמוקים, ההתקפה הזאת כתופעת חילון רבת רושם היא הרבה יותר משמעותית מהעלייה של המדע. בגלל שאחרי הכל, כל מסורת עוברת דרך אידיאל טיפוס. יש בפניה, היא מעבירה את עצמה לדור הבא על ידי זה שיש איזשהו אידיאל טיפוס אנושי שאתה מעריך, הקדוש, החסיד, הצדיק. וכשאתה מערער אותו, אתה צובע אותו בצבעים מאוסים. אגב, אצל ניטשה זה כמעט גובל בשפת הגועל. כשאתה הופך אותו לדמות מאוסה, דמות נלעגת, דמות ריקה, דמות חלשה, אתה מערער את הזיקה ונאמנות לדת בצורה הרבה יותר עמוקה מכל האתגרים המטאפיזיים האפשריים. כך שיש לנו, ואין ספק יהדות, העולם היהודי יעסוק בבעיה הזאת של הביקורת האנתרופולוגית על הדת בצורה אינטנסיבית, והיא מטרידה גם את הרב קוק. אני רוצה להעיר שזאת שאלה שההשפעה של ניטשה למשל, היא ניכרת גם בתוך ההתחדשות הלאומיות היהודית, באשר התנועות הלאומיות היהודיות בסוף המאה ה-19, הן לא רק רוצות לשנות את המצב הפוליטי של העם היהודי. הם אומרים, היהודי הגלותי הוא דמות אנטי-ניטשיאנית, הוא דמות לא גברית, הוא דמות פסיבית, הוא מקבל, הוא הופך את החולשה שלו לערך, ערך הסבלנות, ערך הסליחה. הוא לא יודע להחזיר, הוא לא יודע לאשר את העוצמה שלו, הוא אדם שבמובן מסוים יצור מדולל של עוצמה. השאלות האלה מאוד יעניינו את הרב קוק, ואני רוצה לראות איך הוא מטפל במרכיב הזה של החילון, מתוך, שוב, דבר מאוד מעניין, מתוך העמדה הקבלית שלו. אני רוצה להתחיל באיזשהו קטע שבו הוא מעמיד את הבעיה הזאת בלב המחשבה שלו. אני קורא עכשיו משמונה הקבצים שלו, מהקובץ הראשון, סעיף צדיק ה'. הוא אומר ככה, טבע הדבר הוא שבהשקפה הרגילה, אותה ההתבוננות האלוהית הבאה מהדעה המונותאיסטית, שהיא ההשקפה היותר מפורסמת מצד האמונה, התפיסה המונותאיסטית היא התפיסה היותר מפורסמת מהאמונה, וההשקפה הזאת, מה היא גורמת? היא מסבבת לפעמים עצב וחלישות נפש. המונותאיזם מסבב איזה גורם לאיזושהי תחושה של חולשה, של עליבות. מפני הרפיון הבא ברוח האדם בציורו, שהוא בתור נמצא מסובב, זאת אומרת נמצא שבראו אותו, מוגבל וחלש, רחוק הוא מההשלמה האלוהית, המאירה באור תפארת גבורתה. כן?
האדם מול הנשגב האלוהי מרגיש חלש וקטן. בייחוד, אומר הרב קוק, החולשה מתעוררת על ידי ההבלטה שהחסרונות המוסריים מתבלטים בנפש. על ידי הפרלל על ידי ההשוואה, הרב קוק פה נוקט במילה הלועזית של השוואה, בעמוד האדם לעומת השלמות האלוהית ביחס אל הצדק המוסר. לא רק, הוא אומר את הדבר הבא, זה לא רק איזו תחושת אפסות מטאפיזית של סופיות מול הנצח, זה גם איזו תחושת אפסות מוסרית. האדם שעומד בפני האל הקדוש הוא אדם אשם. יש בו איזו תחושה אדירה של חטא מול איזושהי שלמות מוסרית. פה אנחנו שומעים כבר איזה, אם נרצה, את הביקורת הניטשיאנית על האל הקדוש, האל הטוב שמקטין את האדם. אמנם עלולה חולשה זו להיות מתמעטת באותה מידה שהאדם מוצא את עצמו איתן במעמדו המוסרי, המעשי והמידותי. זאת אומרת, במקרה והאדם מצליח במאבק המוסרי שלו לעמוד, אז החולשה המוסרית, תחושת הרפיון, תחושת האפסות המוסרית מתמעטת. אבל מכל מקום, אין החולשה נפקעת לגמרי. מפני ההשערה הזורמת של הצעירות החדלה, לגבי הגודל האלוהי המבהיל בתעצומות אינסוף את הרעיון היותר רחב. הגודל האלוהי שהוא תמיד חי, תמיד דינמי, מול מה שהוא קורא פה, הצעירות החדלה, אובדן הנעורים, הזקנה, הסופיות המוות שמאפיין את המצב האנושי. זאת תמונה שהיא אגב מהדהדת את ביקורת הדת האנתרופולוגית על האדם הדתי מול האל, ואז בקטע הבא הוא אומר, עושה הרב קוק את המהלך שלו בצורה מעניינת. הוא אומר ככה, פחות מההשקפה הזאת, מייגעת את האדם ההשקפה המונותאיסטית הנוטה להסברה השפינוזית כשהיא מזדככת משיגיה. המובלעת בחלקים רבים ממנה בהחלק התבוני של החסידות החדשה, שאין שם דבר מבלעדי האלוהות. אני אסביר את המשפט המורכב הזה. הוא אומר ככה, אבל כשאנחנו מסתכלים על ההשקפה המונותאיסטית האחדותית, בגלגול השפינוזיסטי שלה, כן? דהיינו בגלגול הפנתאיסטי, שהאל והעולם הם הוויה אחת, האל הוא אחד וכל היקום הוא אחד. אגב, פה הוא אומר שההשקפה הזאת מובלטת בחלקים רבים ממנה בחלק התבוני של החסידות החדשה. זאת אומרת, הוא אומר, התפיסה הפנתאיסטית השפינוזיסטית נמצאת בחסידות, בחלק התבוני, הוא מתכוון פה כנראה לחסידות חב"ד, שדיברנו על היסודות הרדיקליים של זיהוי ההוויה עם האלוהות בחסידות הזאת, הוא אומר ההשקפה הזאת, שאין שם דבר מבלעדי האלוהות, שהיא מזהה את כל ההוויה עם האלוהות. עכשיו, בתפיסה הזאת, הפנתאיסטית הזאת, מצבו של האדם הוא לא דומה למצבו בתפיסה המונותאיסטית המקובלת. האדם מוצא את עצמו, שאם אך לא ייתפס בתוכיותו מקום בפני עצמו, שאז בעיקרו בדמיונו מהשלמות של אין תכלית האלוהית, הוא ודאי חדל ורפוי ואיננו כלום. ואיננו כלום עוד יותר מהעין, כלום של הביטול הערכי, שבא על ידי ההצטיירות הראשונה, מפני שאז הוא נחשב שאומנם יש איזו מציאות לו בפני עצמו. בגבול ותחום חפצו והכרתו, רגשותיו ונטיותיו. הוא אומר, האדם הזה הוא חושב שההיפרדות שלו מהאלוהות נותנת לו איזשהו מקום, איזושהי עצמיות, איזשהו מעמד. וההיפרדות הזאת, העובדה שהוא נפרד, גורמת לו להרגיש את תחושת האפסיות שלו.
הוא אומר, לא כן הוא בהשקפה השנייה, המסברת שאין דבר חוץ מהאלוהות המוחלטת. כי אם כן השיקוע בנטיותיו הפרטיות של האדם, הנשענת על השקפת החיים, שיש איזה מציאות פרטית טובה לעצמה, אפילו בצורה שבקטנות הוא רק הבל ושב נטעה, זאת אומרת בתפיסה הזאת הפנתאיסטית, שאין ישות נפרדת, אפילו קטנה, שהכל הוא אלוהות. וראוי היה לפי זה להשקפת עולם זו להיות מחלישה את רוח האדם במעמקי ההתבוננות שלה עוד יותר מהראשונה. כי פה לא נותר מקום אפילו לישות נפרדת אנושית. ראוי היה שההשקפה הזאת תחליש את האדם עוד יותר. מכל מקום, ופה הפאנצ'ליין המעניין, פה איזו תמורה מעניינת, מכל מקום אין הדבר כן, אלא שזו האחרונה משיבה לאדם מיד את עוז נצחו. היא רק מעודדת אותו, שאין לו לשכוח את אמיתת הווייתו, ושעליו להתרחק מכל אורחות החיים, הנובעים מהמחשבה הטעותית של הישות של עצמו הפרטי, הקרוע ברוחניותו מהאינסוף האלוהי. הוא אומר את הדבר הבא. בעצם כשהאדם הזה מפנים את התפיסה הפנתאיסטית, הוא מכיר בזה שהרצון הפרטי שלו הוא מועצם על ידי העובדה שהוא חלק מההוויה הכללית. זאת אומרת, מה הוא רוצה להגיד? הוא אומר ככה, ההשקפה הדתית האמיתית היא לא ממיתה בערכו של הרצון האנושי, אלא היא מעצימה אותו. בזה שהיא אומרת שהרצון האנושי הוא בעצם ביטוי לרצון כללי, אלוהי. יש פה תפיסה שתחזור שוב ושוב בתפיסה של הרב קוק. הדתיות האמיתית היא העצמה של הרצון, היא לא החלשה של הרצון. ובזה שהאדם הבדיל את עצמו מהאלוהי כרצון נפרד, וחשב שבזה הוא מאשר ומעצים את עוצמתו, הוא בעצם המעיט מגדולתו. ברגע שהוא מבין שיש איזושהי זהות עצמית בין רצונו האינדיבידואלי שלו והאלוהות, כי אין דבר כזה שנקרא אינדיבידואל סגור בפני עצמו, פתאום מסתבר לו שבתוכו יש עוצמות כבירות של אלוהות שחיה בו ומתוכו. כן? יש פה מהלך מאוד מעניין שבו הפנתאיזם השפינוזיסטי ברוח החסידות החדשה נותן מענה לביקורת החילונית על החלשת עוצמת הרצון האנושי. עכשיו פה ההפך. מה שקורה זה שיש פה איזה מין התגברות אדירה, איזו העצמה של האדם. זאת אומרת, ברגע שעוברים מהמונותאיזם של האמונה הפשוטה, האמונה המקובלת, של האדם הקטן שעומד מול האל הנפרד, אז באמת יש איזו החלשה של תחושת העוצמה האנושית. אבל ברגע שמפנימים את הפנתאיזם הזה, יוצרת העובדה שהאדם מפריד את עצמו כרצון נפרד ונבדל, היא בעצם ממיתה אותו, מחלישה אותו. אני רוצה לקרוא עוד קטע שהוא יותר בוטה, יותר ישיר מול ניטשה, שנוגע לאותם דברים עצמם, ופה שומעים את העידודים, הטיפול של הרב קוק בשאלת החילון בצורה יותר חזקה. אני קורא עכשיו מסעיף קכ"ט בקובץ הראשון של 8 קבצים. הוא אומר ככה: יש יצר הרע נסתר מאוד במעמקי הנפש. קינה מרכבת עצמות, קינה שנותנת ריקבון בעצמות, המביאה רפיון ומחשקים לכל רעיון של אורה. הקינה היא מוזרה. רבים לא יכירוה מפני שישנם כמה גורמים שמונעים את השפה מלהביעה. זה איזה מין קנאה, אם נרצה, תת מודעת, קנאה מודחקת. היא לא מוכרת, אבל היא ישנה. נרדמה היא במחבואי הנפש האנושית.
והיא יוצאת לפעמים בצורת שונות חוץ מצורתה האמיתית, כדרכם של כל התוצאות של הקנאה, שאינן מתלבשות כי אם במלבוש נוכרי, ונושאות עליהם שם זר. זאת אומרת, יש פה איזו קנאה לא מודעת, שמופיעה לנו בכל מיני צורות מכוסות. הקנאה המוזרה הזאת היא הקנאה באלוהים. האדם מקנאו באלוהים על עושרו האינסופי, על שלמותו המוחלטת. הקנאה הזאת גורמת עקמימות הדעה, הדעת וחשכת המחשבה, טמטום השכל ורוגז הרוח, וכשכל האמצעים אינם מספיקים להכיל את זעמה, היא מסיימת בכפירה מוחלטת, כדי להסיר מהנפש הכואבת, החולת הרקב, את העוקץ של הקנאה הדוקר נורא. כן? אז זה בעצם, כן, ניטשה אמר, אני שולל את קיומו של אלוהים, כי אם הוא היה, אני הייתי צריך להיות אלוהים. כן? קנאת האדם באל, שגורמת לפי הרב קוק לכפירה מוחלטת. הדרך היחידה להתגבר על העוקץ הנורא של הקנאה הזאת, זאת הכפירה. עכשיו הרב קוק אומר, יש דרכים אחרות לטפל בקנאה הזאת, וכאן בא המענה, אם נרצה, המיסטי, מעין קבלי של הרב קוק לבעיית החילון, לבעיית הרדק. אין מרפא למחלה הזאת כי היא מהערה עליונה של דעת אלוהים, בבירור ובעומק הגון. ואז הוא אומר, הנתיבות המיוחדות בייחוד להסרת הנגע של קנאה זו, שבהסרתו נפטר גם מכל התולדות הרעות של הלבושים השונים שהיא מתלבשת בהם, עד מחלת הכפירה המשועממת המתפשטת בדורנו בתור מחלת הזמן. הנתיבות האלו שתיים הנה. האחת היא נתיבה מדעית טהורה, והשנייה מדעית מוסרית. זאת אומרת, יש לנו שתי דרכים, להתגבר על הקנאה הזאת שמוליכה לכפירה. האחת היא מדעית טהורה והשנייה מדעית מוסרית. היא אומרת ככה, הנתיבה המדעית מבררת שההבדל שבין האלוהים והעולם תלוי הוא רק בדעת והשגת ואורחות החיים. כל מה שהדעת מתעלם, מתקרב האדם והעולם לגודל האלוהי. וברוממותו העליונה של האדם והכרתו הגמורה, מוצאו שהכל הוא כלול באלוהים. והעצמיות הפרטית של כל פרט מפרטי ההוויה איננה כי אם התגלות אלוהות. אז זורחת בגוונים שונים לפנינו. זאת אומרת, כשהמדע, התמונה האמונית הנכונה, מתגלה ומתבררת, מסתבר שהכל הוא אלוהות. שההוויה היא חלק מן האלוהות. ולפי כל זה, העושר האלוהי הוא הלא העושר של הכל. והעושר הוא הולך ומתגדל. כל מה שהידיעה האלוהית היא הולכת ומתבררת. וזהו סוד העונג הנעלה של ההשגה האלוהית. שהוא הולך וחש את עושרו העליון, את שלמותו הנצחית, המלאה חדווה ועוז, ואין כאן מקום לשום קנאה. מה הוא בעצם אומר לנו? הוא אומר לנו, היות והאדם, הרצון האנושי, ההוויה כולה, היא בעצם ביטוי אלוהי בעצמה, עושרו של האל הוא עושרו של האדם. זאת אומרת, היסודות המעצימים של התפיסה הפנתאיסטית מקהים, לא רק מקהים, הם מבטלים את הניגוד שבין האדם והאל. ברגע שהאדם מבין שהוא ביטוי אלוהי בעצמו, אז בינו לבין האל אין יחס של קנאה, כי עושר האל הוא עושרו שלו ולהפך. אז יש פה בתפיסה הזאת, המאוד מעניינת, מאוד מרתקת של הרב קוק, איזושהי עמדה מול תופעת החילון,
מתייחסת לביקורת הדת כביקורת המצב האנושי הדתי, כן? כביקורת האדם הדתי בצורה מאוד מעניינת. כן? אם נסכם את קו המחשבה הזה, זאת הטענה הבאה. ברגע שאתה מבין, והרב קוק חושב שזה בעצם תורת הנסתר היהודית, שהיא מקבלת מרכיבים פנתאיסטיים, שפינוזיסטיים, כפי שהם באים לידי ביטוי בחסידות גם. ברגע שאתה מקבל את זה, בעצם הדת היא העצמה של הרצון האנושי. ההפך, זאת אומרת, כשאדם מבחין את עצמו, כשאדם אומר, אני עצמי, לבד, מובחן, גורם עצמאי, נבדל, הוא בעצם ממעיט מהרצון שלו. ופה לרב קוק יש איזה תפיסות מאוד רדיקליות. כי ברגע שהאדם מבין שהרצון שלו, היכולת שלו לפעול, ואמרנו, רצון הוא חירות ותנועה, היכולת הזאת היא עצמה גילום של האלוהי. הוא יכול להשפיע, יש לו כמות השפעה אדירה. הרב קוק אגב מדבר על ההשפעה האדירה של הצדיק. הצדיק הוא זה שבעצם מבין, הוא יכול להכליל את האינדיבידואל שלו בנשמת העולם. באמצעות הזיהוי של הרצון שלו עם הרצון האלוהי, הוא יכול לבצע פעולות אדירות בעולם. זה כוחה של התפילה. התפילה היא לא פנייה. צריך לזכור כמה רדיקלית העמדה הזאת. העמדה הזאת מצד אחד היא מאשרת במובן מסוים את האתוס הדתי, אבל היא עושה בו שינוי אדיר. כי תפילה היא כבר לא איזה סוג של פנייה של אדם נפחד אל איזשהו ריבון שיחמול עליו, אלא היא זיהוי של הרצון האנושי עם הרצון האלוהי, והיות ואתה מכוון את רצונך, אתה גם מכוון את רצון האל. אם נרצה, יש פה מעבר מביטול אנושי, יש כאלה שיגידו מגלומניה אנושית מדהימה של הרצון האנושי. וזה כבר גם עניין, אם נרצה, של טמפרמנט, לא רק של תפיסה מטאפיזית. יש פה איזשהו אישור של יסוד החילון, של היסוד החי, שהרב קוק רואה בהוויה החילונית. הוא רק רואה בהוויה הזאת ביטוי לחיות אלוהית רחבה יותר, שהיא בעצם מקטינה את עצמה בגלל שהיא רואה את עצמה כהוויה נפרדת. אז פה אנחנו רואים את האופן שבו הרב קוק מטפל בבעיית החילון, כמה שאמרתי, מתוך איזשהו מודל כללי של הכלה, וההכלה הזאת מתבצעת על ידי תפיסת עולם פנתאיסטית. הרב קוק הוא במובן הזה, בתוך העולם היהודי, הוגה מובהק של נוכחות האל בהוויה. ושמאשרת, היא לא דוחה את החילון כאיזושהי תופעה שלילית, היא מקבלת את הביקורת החילונית על האדם הדתי, היא משתמשת בו כדי להעצים ולחזק את הרצון האנושי כביטוי של האלוהים. נשאר לנו לטפל בנושא השלישי של האתגר המודרני, וזה היחס של הרב קוק ללאומיות היהודית המתחדשת. גם כאן, כמו בשאלות של הקדמה, רעיון הקדמה, רעיון החילון, הרב קוק לא ילך במהלך של דחייה, של שלילה. הוא ילך במהלך של הכלה, ועל זה אני רוצה לדבר בחלק הבא של השיעור.